מקום ראשון. בטן, בטן. אנחנו לוקחים לפה את החובה, משולש מלפנים. משולש מלפנים. דאבל בייסט מלפנים. דאבל בייסט מלפנים. נעבור עם הצד השופטים, חזה מהצד, חזה מהצד. משולש מאחור, משולש מאחור. דאבל בייסט מאחור. דאבל בייסט, מה הם עושים? ושוב פנים לשופטים, שני בטן ורגליים, שני בטן וארבע ראשים. בטן, בטן, בטן. חברים, בקטגוריה הכבדה בתחרות, מגיע למחיאות כפיים. תודה רבה למתחרים. נא לרדת מהבמה. מתחרה מספר 90, מוזמן להישאר לבמה, כל האחרים. נא לרדת. Thank you.
תודה רבה למשחק 92 וסלטו ליאו. איך השם? מאיפה אתה?